יו, מה העניינים? מה קורה כאן ליאור פינטו מהשחוק בית הספר לסקייטבורד? והיום אנחנו נראה לכם איך עושים אוסי עם אח שלי ג'ימי נועם ב... פינטו, כולם שואלים אותי מה ההבדל בין אוסי ל-360 פליפ? וואלה אח שלי, אין הבדל, אוסי זה 360 פליפ. אוקיי. זה שילוב של קיק פליפ ואימאלה שוויץ 360 שביחד יוצרים את הטריק. אז בוא נראה להם איך עושים אוסי. איפה הסקט שלי? מה העניינים? אחרי שהבנו מה זה אוסי, בואו נלמד איך עושים. כל מה שאתם רוצים לעשות זה לסובב 360 שוויץ עם קיק פליפ. בשביל לעשות את זה בצורה טובה, אתם משתמשים בפופ, שזה הכי חשוב. הפופ עושה לכם 90% מהאוסי לפחות. אנחנו שמים את הרגל פה בצד, מוצאים את הפינה שהיא עושה לנו גם שוויץ וגם קצת פליפ. כולנו בני אדם שונים, אז זה יכול להיות טיפה יותר פה, טיפה יותר פה. אני אישית אוהב לשים אותה מאחורה, שיהיה לי פופ יותר חזק ופחות הצידה. אוקיי? הרגל הקדמית, אני שם אותה בקטנה, בשפיץ, שרק תיתן לי פליפון קטון. סבבה? הרגל האחורית, שוב, עושה את רוב העבודה. אתם צריכים למצוא את הפינה החמה שבה הסקייטבורד יסתובב לאוסי. מה שמאוד חשוב שאתם נותנים את הפופ זה לשלב את השוויט בהצידה ולדחוף קדימה. אתם רוצים בעצם שהוא יבוא מפה ויסובב את הסקייט 360 פליפ. ננחת ברגים כמובן, אוקיי? אוקיי, הטיפ מספר 1. בשביל לדעת לנחות אוסי צריך לדעת איך לסובב אוסי. אוקיי? אז לשים את הרגליים על הסקט ככה וכל היום לסובב אותו ולתפוס אותו עם הרגל הקדמית ככה. אחרי שיש לכם את זה יהיה לכם הרבה יותר קל לנחות אותו. יפה, אז מה שהולך לקרות לרובנו זה שאנחנו הולכים לנחות קצת על הנוז כי לא סובבנו את הסקט מספיק קדימה. זה בערך ייראה ככה. אני מבטיח לכם שזה קורה להרבה אנשים. בואו נפתור את הבעיה הזאת. איך עושים? מה שאנחנו רוצים לעשות זה לדחוף את הפופ שלנו יותר קדימה ולא לקפוץ בהגזמה קדימה עם הגוף. לרובכם זה יקרה, תשענו לכיוון הטל ותדחפו מהטל את הפופ קדימה. זה יעזור לכם לנחות על הברגים ולנסוע אל עבר העושר. טיפ החמון ל-360 פליפ זה לשמור על אמונה גבוהה. למה 360 פליפ זה תרגיל שלוקח המון זמן ללמוד והוא קשה מאוד למתחילים, אבל מה שטוב, ברגע שנוחתים אותו, נוחתים אותו כל מכה. אז תדעו, אתם הדרך הנכונה, לא להתייאש, רק להמשיך ולנסות! איך עושים אוסי? את האחורית. סין.
של איך עושים ממשחוק בית הספר לסקייטבורד. אנחנו היום עלינו רמה, למדנו את האוסי, ואנחנו רוצים שתשלחו לנו את שלכם. אז ירשמו למשתמש, תנו לייק, ותרשמו פה בתגובות את הטריק הבא שתרצו ללמוד איתנו בפרק הבא. מאחלים לכם בהצלחה, ועד אז ניפגש בפרק הבא של איך עושים.